בסרטון הקודם ראינו שאחת התכונות הבולטות במחלקת העופות זה התעופה. אז בואו נתרכז בתכונות שקשורות לתעופה. כשאנחנו מסתכלים על עוף שעומד על הקרקע או על עץ, למעשה אין לו צורה אווירודינמית. כשאנחנו מסתכלים על עוף בתעופה, אנחנו רואים שיש לו צורה אווירודינמית. מה זה צורה אווירודינמית? אווירו, אוויר, דינמיקה, תנועה. זאת אומרת שאנחנו מדברים על צורה של הגוף שמקלה על התופעה הזאת של התעופה. מה הם היתרונות של כל הצורה הזאת? בעצם אנחנו מדברים על זה שקווי האוויר בזמן שהעוף עף, קווי האוויר עוברים חלק מעל ומתחת ובצד האחורי שלו הם לא מייצרים. לא מייצרים מרבולות, לא מייצרים כוחות שדוחפים אותו אחורה. אם היינו מסתכלים על צורה כזאת שנעה באוויר, למעשה היו נוצרות כל מיני מרבולות מאחורה, וזה למעשה דוחף אותו אחורה. זה יהיה, אנחנו נקרא לזה כוח הגרר, כוח שמושך אותו אחורה ומונע ממנו את התעופה. על מנת להוכיח לכם את זה, אנחנו נערוך ניסוי, ונראה מה קורה עם הכוחות האלה. בניסוי שאנחנו נערוך, אנחנו נריץ בעזרת משקולת על השולחן את הגוף הזה שעשוי פוליגל, ונראה מה קורה. הדס, בבקשה, תשחררי. מה ראינו? ראינו בעצם שגוף שאין לו צורה אווילודינמית, אין לו צורה מיוחדת, אנחנו יכולים בעזרת משקולת, כוח דחף, לגרור אותו מעל לשולחן, אבל הגוף הזה לא יתרומם. זה מזכיר לנו, זה מזכיר לנו את העוף שאין לו צורה אווירודינמית. בואו נעבור לחלק השני של הניסוי, כשאנחנו מדברים על גוף שיש לו צורה אווירודינמית. אנחנו... מסתכלים פה על הדאון שעשוי מאותו החומר שהוא שוקל בדיוק את אותו משקל כמו הגוף הקודם ואנחנו נדחוף אותו באמצעות כוח דחף בדיוק כמו שהיה בניסוי הקודם בחלק הראשון ואז נראה מה קורה פה. הדס, את מוכנה לשחרר? בבקשה הופה, מה שראינו זה שהוא התרומם, <אח> הוא לא התרומם לגמרי מפני שהוא היה מחובר לחוט, אבל אנחנו מדברים פה על צורה אווירודינמית. אני רוצה להזכיר לכם שהנה צורה אווירודינמית כשקווי הזרימה של האוויר עוברים מעל, מעל ומתחת לכנפיים או כל הגוף ולא נוצרות מערבולות. יפה, עכשיו בואו נראה בואו נראה איזה כוחות פועלים על אותו, אותו דאון, על אותו הגוף בעל צורה אווירודינמית. אנחנו מדברים קודם כל על המשקל. המשקל למעשה מושך את הגוף כלפי מטה. אם אנחנו מדברים על החיכוך, אז למעשה אנחנו מדברים על כוח גרר, גם זה מושך אותו אחורה. ומה שמושך אותו קדימה זה המשקולת, זה למעשה הדחף. התוצאה של השקלול של כל הכוחות הפיזיקליים האלה זה כוח עילוי שמרים את הגוף הבא לצורה הבירודינמית לאוויר. בואו נראה מהי ההשפעה של המשקל. נבצע ניסוי שלישי, ואנחנו ניקח את הדאון ואנחנו פשוט נוסיף לו משקל, משהו שהוא למעשה מושך אותו כלפי מטה. אנחנו פשוט עושים את אותו ניסוי עם תוספת של פלסטילינה. זה הכל. אז אנחנו, הדס, בבקשה. מה, מה יקרה? בבקשה, בסך הכל זה נמשך, נמשך והוא לא הצליח להתרומם. למה? מפני שכוח הדחף לא הצליח להתגבר על כוח המשקל ואו הגרף. עכשיו אנחנו נראה מה קורה עם העופות, מה עם התכונות של העוף שלמעשה מתאימות אותו לתעופה ולזה שהם כבשו את השמיים. ואחת מהן זה למעשה זה העצמות, השלד, השלד של הרופות. אז בואו נסתכל, יש לנו כאן... עצם של עוף, ומה אנחנו רואים? אנחנו רואים שהעצמות של העופות הן חלולות. זאת אומרת שלמעשה להבדיל מעצמות של יונק שהן לא חלולות, הן כבדות, הן חזקות יותר. ואז אם אנחנו מסתכלים על שתי העצמות האלה, זאת של עוף וזאת של יונק, ואנחנו נשווה את המשקל שלהם, נשים את ה... עצם של העוף בצד אחד ואת העצם של היונק מהצד השני, אנחנו רואים פה יפה מאוד שהעצמות של העוף הן הרבה יותר קלות וזה לא אומר שהן פחות חזקות. בואו נעבור לתכונה אחרת של העוף. שימו לב, עדיין אנחנו מדברים על, אנחנו מדברים פה על הפחתה במשקל. ומה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים בגולגולת של ה... נשר הזה, אנחנו רואים שיש לו מקור, יש לו לסטות, אבל מה אין לו? מה שאין לו זה שיניים, השיניים הן מאוד מאוד כבדות, כך שהמקור שהחליף את השיניים למעשה נותן לעופות את האפשרות לאכול, אבל עם פחות משקל. אם אנחנו ממשיכים להסתכל על הגולגולת, הגולגולת למעשה בנויה מעצמות של גרם, של גרם שהוא ספוגי, הגולגולות של העופות הן מאוד מאוד קלות. נמשיך בשלד. מה עוד יש לנו בשלד? אם נסתכל על השלד של העוף, אנחנו רואים שהשלד של העוף הוא בנוי בדומה לשלדים של חולייתנים אחרים. אבל יש לו עוד איזושהי תכונה. ומה היא? שחלק מהעמוד השדרה שאמור לתת לו גם יציבות וגם גמישות, אנחנו, מה אנחנו רואים? אנחנו רואים שהחוליות מחוברות ובשני מקומות, באזור של החזה ובאזור של האגן, וזה נותן לו למעשה יציבות. זה סוגר את העוף גם בזמן הנחיתה כדי למנוע זעזועים וגם כשהוא נמצא באוויר. דרך מבנה הכנף של העוף אנחנו יכולים להבין גם איך הכנף תורם לכוח העילוי. שימו לב, הכנף של העוף הוא לא ישר, כמו שראינו בדאון שלנו, אלא יש לו חלק כהה, ואחר כך הוא מסתיים פשוט על ידי הנוצות. זאת אומרת שלמעשה, מה שיש לנו זה שכל השטח העליון הוא גדול יותר מהשטח התחתון, ואז זרימת האוויר בחלק העליון היא מהירה יותר מאשר בצד התחתון. איך הדבר הזה... תורם לכוח העילוי, פשוט בגלל המהירות של האוויר זה מרים את הכנף. אנחנו נראה את זה באמצעות ניסוי מאוד מאוד פשוט. פיסת נייר, אני נושף מעל הפיסה ואתם תראו איך שהנייר פשוט מתרומם. פשוט הזרם של האוויר הוא הרבה יותר מהיר בצד הזה מאשר בצד הזה וזה גורם לכוח העילוי. הנוצות הן למעשה מאפשרות, הנוצות מאפשרות פה הגדלה של שטח הפנים כשבעצם אין להם משקל ואז אנחנו מגיעים לתכונות שכרגע אני לא כל כך יכול להראות לכם אבל לעופות יש להם עוד איזושהי תכונה פנימית, וזה שיש להם שקי אוויר בנוסף לריאות יש להם שקי אוויר וזה מפחית את ה... צפיפות של הגוף של העוף בזמן התעופה, כך שיש להם בפנים, יש להם מין מצפים כאלה. ועוד איזושהי תכונה שרצוי מאוד לציין אותה, וזה מערכת הרבייה. מערכת הרבייה של העופות היא מותאמת לתעופה. למה? מפני שכל העופות מטילים ביצים. הם לא נושאים את העוברים כשהם צריכים לעוף, כי זה חתיכת משקל. בזמן שיש ביצה שהיא מוטלת על הקן, למעשה האם, הנקבה, היא יכולה לעוף בלי התוספת של משקל העוברים. בצורה כזאת סיכמנו גם את הכוחות שפועלים על העוף על מנת שהוא יוכל לעוף, אבל גם את ההתאמות האנטומיות, הגופניות, של המבנה של העוף, שמשפרים ומאפשרים את התעופה.